שמי אייל, ואני רוצה לדבר איתכם היום על 5 עקרונות שיעזרו לנו להבין את הדוקטרינה האסלאמית. וכשאני אומר דוקטרינה אסלאמית, אני מתכוון לאסלאם, רק שאני לא קורא לזה דת, מכיוון שהאסלאם זו לא דת, זו אידיאולוגיה או דוקטרינה, שיש בתוכה אלמנטים דתיים, ואתם תבינו את זה בהמשך. העקרונות שאנחנו נדבר עליהם הם אלו: הטרילוגיה, הכופרים, מהו האסלאם פוליטי, דואליות וכניעה. נתחיל מהטרילוגיה. השלושה מקורות הכתובים, היסודות של האסלאם, הם הקוראן, הסירה והחדית. הקוראן הוא מילותיו של אללה, וזה מתוך נקודת מבט של מוסלמי, של מאמין שרואה בזה את המילים של אללה. מי שלא מאמין לא יאמין שאללה כתב שאלו המילים של אללה, אבל מבחינה אסלאמית הקוראן מכיל רק את המילים של אללה, כפי שהתגלו והוכתבו והתגלו למוחמד על ידי המלאך גבריאל או ג'בריל בערבית. אז זה המקור הטקסטואלי הכתוב הראשון בחשיבותו של האסלאם, אבל גם יש לנו את החדית ואת הסירה. החדית זה אוסף של אלפי הלכות של מוחמד, דברים שמוחמד אמר ועשה, שהם נמצאים באוספים שונים. שתי אוספים מאוד נחשבים, הכי נחשבים כמחייבים, כאמינים, זה אוסף שנקרא סחיח אל-מוסלם וסחיח בוכרי, ויש בהם אלפים של חדיתים. והמקור השלישי לאסלאם הוא הביוגרפיה של מוחמד, או מה שנקרא סירה. ושם אנחנו יכולים למצוא את הסיפור ואת ההיסטוריה של חייו של מוחמד. אגב, אנחנו יודעים המון על החיים של מוחמד, מכיוון שמאמיניו והלכו ורשמו כל דבר שהוא אמר ותיעדו כל דבר, ולכן יש לנו המון מידע על מוחמד ועל ההיסטוריה של החיים שלו. יש שאומרים שיש לנו יותר מידע על החיים הפרטיים והחיים בכלל של מוחמד מאשר שיש לנו על ג'ורג' וושינגטון. אז מה זה אסלאם? או מה הם היסודות הכתובים? מאיפה האסלאם מתחיל? אסלאם מתחיל מאללה ומוחמד. היסודות של אסלאם, או האסלאם, זה קוראן וסונה. סונה זה הכינוי לסירה ולחדית ביחד, או בעצם המקורות הכתובים שמהם אנחנו יכולים ללמוד על חייו של מוחמד ודרכו של מוחמד. אפשר להגיד שאסלאם זה קוראן פלוס חדית פלוס סירה, הביוגרפיה של מוחמד. אז אם ישאלו אתכם מה זה אסלאם, אתם יכולים להגיד זה קוראן, חדית וסירה. הקוראן, המילים של אללה, מנקודת מבט אסלאמית. הקוראן הוא שלם, מושלם ובלתי ניתן לשינוי. הסורות, הפרקים של הקוראן, לא מופיעות בסדר כרונולוגי. ובתרשים הבא אתם יכולים לראות איך בעצם החלק העליון מצד שמאל מתאר לנו בסדר כרונולוגי החל משנת 610 עד ל-632, מותו של מוחמד, מגיל 40 שהוא קיבל את ההתגלות הראשונה של אללה, והתחיל לספר. הוא אישית, הוא לא כתב, הוא לא יודע לקרוא, הוא היה אנאלפבית, אבל המאמינים והקרובים אליו רשמו את הדברים, והפרקים שנרשמו בתחילת דרכו של מוחמד, בתקופה למשל שהוא היה במכה, מצאו את עצמם כיום, שאנחנו פותחים את הקוראן, הם יהיו בסוף של הקוראן, והרבה מהסורות שנכתבו בשנים האחרונות של מוחמד במדינה, וגם שהוא חזר למכה אחר כך וכבש אותה, הם יופיעו בתחילת הקוראן. אנחנו רואים פה מיקס שלם שאין שום דבר שדומה לסדר כרונולוגי, מה שהופך את הקוראן לספר שקשה מאוד לקרוא, מכיוון שאין לנו, הדברים הם בסדר שקופץ מתקופה לתקופה, אנחנו לא יכולים לעקוב אחרי דברים ולהבין את ההקשר שלהם. עכשיו, הסדר בפועל של הסורות, של הפרקים בקוראן, הוא פחות או יותר מהפרק הארוך ביותר
אלא קצר ביותר. לא בצורה מחייבת, כי יש לנו כבר קפיצות, אבל הפרק הראשון הוא הפרק הכי ארוך, ולקראת הסוף זה נהיה ממש ממש פרקים קצרים. וגם חסר לנו הקשר. חסר לנו הקשר לא רק בגלל שאנחנו קופצים בין תקופה לתקופה בכל פרק, אלא גם כי אין בקוראן הסבר והקשר לפעמים למה שמסופר. לפעמים יש לנו סיפור שאנחנו לא מבינים איך הוא בכלל קשור למציאות, ואיך הוא קשור למציאות ההיסטורית של התקופה בה הוא נכתב. אז קשה מאוד להבין את הקוראן ללא היכרות עם הביוגרפיה של מוחמד, שזה בעיקר המקור שבפני עצמו הוא מספיק לתת לנו הרבה הקשר. ברגע שאנחנו קוראים את הסירה, את הביוגרפיה של מוחמד, אנחנו יכולים להבין הרבה יותר דברים, למה הם קרו ואיך הם קרו, ואז הרבה יותר קל לנו להבין את הקוראן, במיוחד, וזה ידע שהוא לא שנוי במחלוקת, ואנחנו יודעים היום לדעת איזה פרק נכתב באיזה תקופה כרונולוגית, ואז אנחנו יכולים לחבר את זה להקשר, לפי הסורה, ולהבין דברים עם ההקשר שלהם. אבל אם אני סתם אפתח את הקוראן ויקרא, זה לא יעשה לי שום היגיון, כי הסורות לא בסדר כרונולוגי, ואין לי שם הקשר. אין לי שם הסבר על ההקשר. זה יימצא בסירה, זה לא נמצא בקוראן. בנוסף, הקוראן הוא לא מספיק בשביל שמישהו יוכל להיות מוסלמי. מכיוון שחסרות שם הוראות, איך להיות מוסלמים, איך האסלאם עובד, איך לקבל את האסלאם. למשל, 5 עמודי האסלאם. הם מופיעים שם, הם מוזכרים שם בכל מיני פרקים שונים, היבטים שונים שלהם, אבל זה לא בצורה שלמה ומסודרת. אתה לא יכול לדעת מתי אתה אמור לצום, מה מותר לך, מה אסור לך לעשות, איך להתפלל, מתי להתפלל בדיוק. כתוב לך, כן, להתפלל 5 פעמים, אבל לא כתוב לך מתי בדיוק וכו'. ובשביל, ולא כתוב לך איך להתפלל, והמון הוראות חסרות בשביל בעצם להיות מוסלמי, בעצם בשביל לקיים את האידיאולוגיה והדת הזאת. ואיפה אנחנו נמצא את המידע הזה? אנחנו נמצא אותו בחיים של מוחמד, זאת אומרת בחדית ובסירה. בנוסף, הקוראן מכיל המון מסרים סותרים, דברים שנאמרים בפרק אחד, נסתרים בפרק אחר. נדבר על חשיבותו של מוחמד. ישנם 89 פסוקים בקוראן שמבססים את היותו של מוחמד כדוגמה מושלמת ונצחית עבור כל האנושות. לדוגמה, קוראן סורה 7, פסוק 158, Say, O Muhammad, O mankind, indeed I am the messenger of Allah to you all. אני השליח של אללה בשביל כולכם. From him to whom belongs the dominion of the heavens and earth. הוא שייך לו גן עדן והעולם הזה. And there is no deity except him, and אף ישות מלבדו. He gives life and causes death. הוא נותן חיים והוא נותן את המוות. So believe in Allah and his messenger, the unlettered prophet who believes in Allah and his words, and follow him that you may be guided. אז תאמינו באללה ובשליח שלו. הנביא האנאלפבית, unlettered, זה שהוא לא יודע את האותיות, הוא לא יודע, זה לא דבר שמסתיר, זה דבר שהוא מוחמד שהוא התחיל להתגלות בפניו, והוא אמר, אבל למה אתה נותן לי בעצם למה אתה מתגלה בפניי שאני לא יודע בכלל קרוא וכתוב, ואיך אני אוכל לכתוב את מה שאתה אומר לי? זה דבר שהוא ידוע, וזה לא איזה משהו שאני אומר בשביל להשמיץ אותו או משהו כזה. Who believes in Allah, מוחמד שמאמין באללה ובמילים שלו, ותעקבו אחריו על מנת שתוכלו להיות מודרכים. זאת אומרת, מוחמד צריכים לראות מה הוא עושה, לעקוב אחריו, לחיות כמוהו, להקשיב לו למה שהוא אומר, לראות את מה שהוא עושה ולעשות כמוהו, בשביל להיות מודרכים איך להיות מוסלמים. קוראן 33:40, מוחמד is not the father of any man among you, but he is the messenger of Allah, the seal of prophets, and Allah is aware of all things. מוחמד הוא החותם של הנביאים, הוא הנביא האחרון. אחרי שמוחמד ילך, אף אחד אחר לא יכול לבוא ולהגיד שעכשיו אללה אומר משהו אחר. אם אתה מקבל את מוחמד כנביא, אז אתה מקבל את הנבואה שלו שאומרת שלא יהיה אף נביא אחריו. זאת אומרת, הוא לא רק דמות היסטורית שדרכו התגלה הקוראן ואללה, וזה הכל סביב המילים של אללה, אלא יש לחיות לפי הדוגמה של מוחמד. היום, בדיוק כמו שבעבר. על פי הדוקטורינה האסלאמית, כולם חייבים ללכת בדרך של מוחמד ולציית לו. אסור להעביר עליו ביקורת, אסור לסתור אותו.
בתרשים הבא אנחנו רואים שתי תקופות עיקריות בחייו של מוחמד, מהנקודה שבה המלאך גבריאל התגלה בפניו, שהוא היה בן 40, בשנה 610, 13 שנים הראשונות בעיר מכה, הוא הצליח להמיר 150 אנשים לאסלאם. ב-622 הוא עבר לעיר מדינה, והוא לא רק עבר לעיר מדינה, הוא גם שינה את מוד הפעולה שלו, והוא הפך להיות רק בן אדם שרק מטיף ואומר למה כדאי לכם להיות מוסלמים ומה יקרה לכם בעולם הבא אם לא תהיו מוסלמים. הוא הפך לפוליטיקאי, ג'יהאדיסט ומנהיג צבאי אלים, שגם דואג ליישם את העונש עוד בעולם הזה למי שלא מציית. והשינוי הזה הביא להצלחה מאוד גדולה של האסלאם, לכך ש100,000 אנשים המירו ב9 שנים הבאות או 10 שנים הבאות את אמונתם לאסלאם. והמעבר הזה, אגב, המעבר הזה בשנת 622, השינוי בין רק להטיף ולכפות את זה, זה היה נקודת מפנה כל כך חשובה באסלאם, שהספירה של הזמן באסלאם זה לא מתחיל ממתי שמוחמד נולד, זה לא מתחיל ממתי שהוא מת, זה לא מתחיל אפילו ממתי שאללה התגלה בפניו דרך המלאך גבריאל בגיל 40, זה מתחיל מההיג'רה, מההגירה לאל מדינה. נתעמק בזה עוד מעט יותר. נתחיל ממוחמד קצת היסטוריה. נולד בשנת 570 בעיר מכה, אביו נפטר לפני שהוא נולד, אמו מתה כשהוא היה בן 6, הוא גדל עם סבו ואחר כך עם דודו אבו טליב. לדודו אבו טליב היה חבר נוצרי, ורקה אבן נופל, ולחבר המצרי הזה היה לו ידע רב בכתבי הקודש, כלומר בתורה ובברית החדשה, הוא היה נוצרי. היה לו את הברית החדשה ואת התורה, Old Testament, New Testament וכו'. בואו נדבר קצת על העיר מכה, בשביל להבין איפה הכל מתחיל. מכה הייתה בעיקר פגנית, היו בה שבטים שונים שסגדו לאלים שונים, דתות שונות, אלים שונים, שבטים שונים, והייתה בה קהילה יהודית מאוד קטנה. מכה שימשה כמרכז מסחרי משמעותי לכל האזור. הכלכלה בה התבססה בעיקר על מסחר של תבלינים, טקסטיל, אור, בעלי חיים ופרטי יוקרה. הייתה גם עלייה לרגל שנתית אל הקאבה. הריבוע הזה, השחור, היה שם פסלים של כל מיני אלים שונים, של כל מיני שבטים שונים, והם כולם סגדו לאלים שלהם באותו מקום. פשוט הלכו מסביב לכל הקובייה הזאת. זה היה הרבה לפני האסלאם, זה היה דבר פגני. אגב, היו 7 כאלה, אבל אני לא נכנס לזה עכשיו. הקאבה שימשה כמוקד לפגנים ערבים שקיימו בו פולחנים וטקסים. זאת אומרת, לא רק בעלייה לרגל השנתית, אלא הם גם הגיעו לקיים בכל מיני פולחנים וטקסים במהלך כל השנה, והדבר הזה תרם משמעותית לכלכלה של מכה. זאת אומרת, היא הייתה מרכז דתי של המון דתות, וזה חלק מהכלכלה של העיר, מלבד המסחר, כאמור, בתבלינים, טקסטיל, אור וכו'. מוחמד כמטיף במכה. בגיל 40, ב-610 לספירה, התגלה בפניו המלאך גבריאל, ואז הוא הפך למטיף. לא היו הרבה יהודים במכה, ולכן לא היה מי שיחלוק עליו. זאת אומרת, לא היו הרבה אנשים שמלומדים, ולכן לא יכלו לבוא ולהגיד, תשמע, אתה טועה, ואתה לא יכול שאתה נביא בשושלת של נביאים של היהודים, או הנוצרים. כשמוחמד הטיף, הוא פייר את אללה, וגינה את הדתות של הפגנים. הוא אמר להם שהדרך חיים שלהם שגויה, ושאבות אבותיהם יישרפו בגיהנום. וחלק מהדת שלו. עכשיו, הוא קילל את האלים שלהם, זלזל בדתות שלהם, וקרא את הקהילה שהוא סכסך בין שבט אחד לבין שבט אחר. הוא לא רק סכסך בין שבט לשבט, הוא סכסך בין בן של שבט לבן של שבט אחר. מה שקרה זה הלך ככה. בן אדם היה פוגש את מוחמד, משתכנע, הופך למוסלמי, חוזר הביתה, אומר להורים שלו, אומר לאחים שלו, אומר לכל השבט שלו, לא רוצה לדבר איתכם יותר, סיימתי איתכם. אני ואתם מנתקים יחסים עכשיו. שאלו אותו, מה קרה, בן, מה קרה? אז הוא אומר להם, אני מוסלמי. הדבר הזה, זה נמצא בסירה, זה נמצא בספר, באחד מהשלושת היסודות הכתובים של האסלאם. זה לא איזושהי המצאה שנויה במחלוקת. והוא התיר בפני השבט ובפני המשפחה והחברים 2 ברירות.
אחד זה להתאסלם, ואז הם יישארו חברים והכל טוב ויופי, או שהוא לא מדבר איתם יותר. והדבר הזה, זה קרה שבטים ומשפחות ועשה כאוס לא נורמלי. למרות שרק 150 אנשים המירו את דתם והפכו למוסלמים, עדיין כל אחד מהם נקרא מתוך משפחה, מתוך שבט, וזה הביא המון תסכול לשבטים במכה. בני השבט הקורייש, הקבוצת שבטים בעצם הכי גדולה במכה, הם הרגישו שזה בלתי נסבל. סובלנות הייתה דרך החיים שלהם, היו הרבה שבטים, הרבה אלים, הרבה דתות. להכניס דת נוספת זה לא היה בעיה. להכניס אל אחד נוסף שיקראו לו אללה, לא בעיה בכלל. אבל למה מוחמד היה חייב להשפיל את שאר הדתות? למה הוא היה חייב לקרוא את הקהילה ולקרוא אנשים מהקהילה ולגרום להם לא לדבר אחד עם השני? ההתנהגות של מוחמד, במיוחד זה שהוא קילל את האלים האחרים ואת הדתות האחרות ואת האבות אבותיהם, זה לא רק קרע את הקהילה מבחינה חברתית, זה גם סיכן את הכלכלה של מכה, שכאמור התבססה על מפגש של המון דתות, שבטים ואלים, אמונות ופולחנים שונים. זה שהוא מקלל את האבות אבותיהם ואת האלילים שלהם, וקורא להם שקרנים ובלתי מוסריים, זה היה בעיה מאוד גדולה למכה, זה קלקל להם את העסקים. על כן, בשנת 622 הוא גורש ממכה, הוא והמאמינים שלו עברו ביחד לעיר יתריב, שאחר כך כונתה אל מדינה. באל מדינה הייתה קהילה יהודית גדולה. כמה גדולה? זו הייתה הקהילה הכי גדולה. הם לא היו רוב האנשים בעיר, אבל הקהילה היהודית הייתה הקהילה הכי גדולה מכל שאר הקהילות במדינה. אז בואו נדבר על מוחמד באל מדינה, בתקופה השנייה של החיים שלו. מוחמד סיפר לאנשים במדינה שהוא ומאמיניו נרדפו ללא סיבה מוצדקת במכה. ולא רק בגלל שהם מוסלמים. הוא לא סיפר להם שהוא קרא אנשים מהמשפחות שלהם ואמר להם אל תדברו עם המשפחות שלהם, יש לכם אם הם לא מתאסלמים, ושהוא קילל וגידף והשפיל את כל שאר הדתות. לא. הוא אמר שהם נרדפו רק בגלל שהם מוסלמים. עכשיו, אנשי מדינה אמרו, אוי, מסכן, אנחנו נגן עליך מפני הקנאים האכזריים והאסלאמופובים שבמכה. היהודים, לעומת זאת, היהודים, סבבה, קיבלו אותו, אבל אמרו לו, אבל סבבה, אתה יכול לגור פה ואנחנו נגן עליך והכל בסדר, לא נגרש אותך פה, אבל אתה לא נביא שלנו. הם אמרו למרות, שמה, לא מקבלים אותך כנביא. ומשם מתחיל הסכסוך הגדול בין היהדות לאסלאם. קוראן 22, פסוק 39-40, ממחיש לנו את מה שאמרתי על כך שמוחמד סיפר שהוא ומאמיניו נרדפו ללא סיבה מוצדקת. זה לא סתם סיפור, הכל מבוסס ואתם יכולים לבדוק את זה. קוראן פרק 22, פסוק 39, אללה נותן רשות למאמינים להילחם בלא מאמינים בגלל שהם רדפו אותם סתם. Permission to fight is given to those upon war is made because they are oppressed, מדכאים אותם. And most surely Allah is well able to assist them. בטח שאללה יכול לעזור להם. Those who have been expelled from their homes without a just cause, except they say our Lord is Allah. אלו שגירשו אותם מהבית שלהם, ולא מהסיבה שהם אמרו, אנחנו מאמינים באללה. עכשיו אנחנו יודעים מהביוגרפיה של מוחמד ומאוד הרבה ספרים אחרים גם, שזה לא היה ככה. וזה לא שנוי במחלוקת אפילו, אבל לאנשים במדינה, ככה הוא אמר. כי זה אפשר לו שיתנו להם לגור שם, ויתנו להם אפילו הגנה מפני האנשים במכה. ובאותה תקופה, כאמור, מוחמד הופך להיות לא רק מטיף, אלא פוליטיקאי וג'יהאדיסט. אנשי מכה, אנחנו חוזרים למכה, הוא וה-150 מאמינים שעברו למדינה, נמצאים במדינה, אבל אנשי מכה היו תלויים, הכלכלה שלהם הייתה תלויה בשיירות של מסחר, ושזה היה מביא סחורות לעיר, המחיה שלהם הייתה תלויה בזה. המוסלמים תקפו את השיירות סוחרים האלו 7 פעמים, והם לא סתם תקפו אותם 7 פעמים, הם תקפו אותם במהלך חודש הריג'אב. חודש הריג'אב היה אחד מ4 חודשים שכל השבטים הפגאנים, כל דתות הפגאנים, הם הסכימו ביניהם על 4 חודשים שבהם אין מלחמה, אפילו לא לוקחים נשק. יותר מזה, גם בעיר מכה אסור להילחם, לא משנה מאיזה שבט אתה ואיזה אל יש לך, כל הפגאנים הסכימו שבעיר מכה היא עיר קדושה, שכולם עושים שם גם מסחר וגם טקסים דתיים שלהם, ולכן
במכה לא נלחמים, לא נכנסים עם נשק, ובחודשים האלה, ב4 חודשים הקדושים, על מנת לאפשר עלייה לרגל ומסחר וכל מיני דברים שדרושים לקיום, ב4 חודשים האלו לא נלחמים ולא הולכים אפילו עם נשק. והמוסלמים תקפו את השיירות בחודש הריג'אב, 7 פעמים. במתקפה האחרונה נהרג בן מכה אחד. עכשיו אתם בטח חושבים שעכשיו אנשי מכה באו לנקום במוחמד ובמאמינים שלו, אבל לא, בכל זאת אנשי מכה לא נקמו את הרצח של אחד מהם. מה שהם כן עשו זה הם שלחו צבא קטן ללוות את השיירה של הסוחרים הבאה שיצאה. והמוסלמים שוב פעם התקיפו והם ניצחו, וזה נקרא קרב בדר. קרב בדר זה היה 2 אחרי המעבר למדינה, ב-624 לספירה. זה קרב מאוד חשוב באסלאם. זה הקרב האמיתי הראשון בין מוסלמים ללא מוסלמים, והוא החל כתוצאה מכך שלא מוסלמים ניסו להגן על עצמם מפני הטרור על שיירות הסחר שהטילו המוסלמים. שנת 630 מוחמד חוזר למכה וכובש אותה, ובשנת 632 מוחמד נפטר. בואו ככה נסכם את מה שאמרנו עכשיו. הדוגמה של מוחמד שלפיה כולם צריכים לחיות. בהתחלה הוא היה מטיף, בהמשך הדרך הוא הפך לפוליטיקאי, הוא החזיק עבדים, הוא החזיק שפחות מין, והוא היה מנהיג צבאי. הוא ביצע אקט של ג'יהאד אלים בממוצע כל 6.5 שבועות במשך 9 שנים האחרונות של החיים שלו. ובעקבות כך שאנשים רואים בו כדוגמה שצריך לחיות לפיה, בעשור האחרון בין 2014 ל-2023, בממוצע מתו 42 איש בכל יום, או 16,500 איש בשנה, בגלל שמישהו הולך בדרך של מוחמד. נטו בגלל זה. הדוגמה של מוחמד הביאה ליותר מ-270 מיליון קורבנות לא מוסלמים של ג'יהאד אלים במשך 1,400 שנים האחרונות. עכשיו, יש כמובן המון קורבנות מוסלמים, גם מוסלמים סובלים וגם מוסלמים מתים בעקבות הג'יהאד ובעקבות האלימות של האסלאם, אבל אנחנו כלא מוסלמים, אנחנו מעניין אותנו מה האסלאם עושה ללא מוסלמים. ו-270 מיליון קורבנות זה המון ב-1,400 שנים. אגב, המקורות לכל המידע הזה למטה פה במצגת, אתם יכולים לעצור את הוידאו ולבדוק בעצמכם, זה באתר של CSPI. בואו נדבר על הטרילוגיה כטקסט. הגודל היחסי של כתבי הטרילוגיה, אנחנו רואים שהקוראן הוא 14% מבחינת סדר גודל של טקסט לעומת החדית והסירה. שלושת המקורות הטקסטואליים של האסלאם, הקוראן הוא רק 14%. הביוגרפיה של מוחמד, הסירה, היא 26%, והחדית, ההלכות, דברים שמוחמד עשה, ואיך הוא חי, זה 60%. זאת אומרת, יש לנו פה 14% עלה, 86% מוחמד. העיקרון השני הוא עיקרון הכופרים. הדוקטרינה האסלאמית מחלקת את העולם לאלו שמאמינים במוחמד ואללה, מוסלמים, ואלו שלא, והם כופרים. המילה כופר מוזכרת 395 פעמים בקוראן. כופר זאת לא מילה ניטרלית. ניתן להתייחס כלפי הכופר בנימוס ובאדיבות כשווה בין שווים, או שניתן גם לשדוד אותו ולאנוס אותו, לרצוח, לענות, לשעבד, לצלוב ולבגוד בו. זה דברים שלא ניתן לעשות למוסלמי, רק לכופר. למוסלמי אתה צריך לנהוג בצורה חיה ותן לחיות, אבל לכופר מותר לשדוד אותו ולאנוס אותו וכל הדברים. אין הוא באמת זכויות אדם. ויש פה סתירה מסוימת בין מותר גם להיות נחמד אליו, מותר להיות אדיב ומוסרי כלפיו. מותר גם לצלוב אותו ולאנוס אותו. ויש פה סתירה. לסתירה הזאת אנחנו קוראים דואליות, שיש שתי דברים שהם סותרים אחד לשני שהם קיימים באותו הטקסט. אנחנו נדבר על עיקרון הדואליות בהמשך. אז מי הם הכופרים? אנשי הספר, ככה הם מכונים בקוראן, נוצרים ויהודים, פוליתאיסטים, הינדואיסטים, בודהיסטים, עובדי אלילים, זורואסטרים, אתאיסטים וכו'. כיצד מותר להתייחס לכופר? באדיבות, בשוויון ודו-קיום, ושתי דוגמאות שהבאתי לכם פה זה קוראן 109, סורה, פרק 109, פסוק 6. 18, המספר באפור בקטן, מתאר את הסדר הכרונולוגי האמיתי של הפרק. אילו הקוראן היה מסודר בסדר כרונולוגי, פרק 109 בקוראן הוא בעצם פרק 18, הוא נכתב בתחילת התקופה של מכה. וגם
פרק 2, פסוק 256, 87 זה בדיוק על המעבר למדינה. מותר להתייחס כלפי הכופרים בצורה של שוויון ולא לפגוע בהם, להתייחס להם בצורה נורמלית. אבל אפשר גם ללעוג להם, לבזות אותם, להעניש אותם, לרקום כנגדם מזימות, להשליט בהם טרור, ושימו לב, זה סימוכין מאוד חשוב, לפתוח במלחמה כנגד הכופר. הבאתי לכם פה שתי סימוכין לכך, קוראן, שתי נמצאים בסורה 9, שהיא בעצם סורה 113, היא סורה שנמצאת לקראת הסוף של הקוראן. מותר לפתוח מלחמה כנגד הכופרים, וזה רפרנס מאוד חשוב, מותר גם לערוף את הראש, לקטוע איברים, להשמיד אותו, להרוג, לצלוב ולרצוח, אבל חלק מהדברים הרעים, ויש עוד המון דוגמאות, חלק מהדברים האלו מדברים על היחס של אללה, או מה יקרה לכופר אחרי שהוא ימות. שזה גם דבר רע, כי אני לא מאמין באללה, ואם אתה בא עם ספר שאומר שאללה לועג לי ואללה יענה אותי, אני רואה את זה כדבר, כמשהו שהוא נגדי. אבל הרפרנס, הסימוכין של לפתוח במלחמה, זה לא מתייחס לעולם הבא, זה מתייחס בעולם הזה. וזה מראה לנו מאוד בצורה ברורה מאוד, שהאסלאם מתיר לפתוח במלחמה. חלק מהרפרנסים אומרים, לא, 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 יגידו לנו, לא, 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 מותר לערוף את הראש, אבל רק בתוך מלחמה. אבל פה כתוב שמותר לפתוח מלחמה, אז מותר גם לערוף את הראש. למשל, קוראן 98:6, או פרק 100 בסדר כרונולוגי, Indeed they who disbelieved among the people of the scripture and the polytheists will be in the fire of hell abiding eternally therein, those are the worst creatures. פה אללה אומר שאלו שלא מאמינים מתוך אנשי הספר והפוליתאיסטים יישרפו באש הגיהנום והם לנצח יהיו שם. הם היצורים הנוראיים ביותר שקיימים בעולם. הלא מאמין הוא היצור הכי נורא שיש. יש כלבים, יש חתולים, זאבים, ג'ירפות. הלא מאמין, יש פרעושים, אבל הלא מאמין הוא החיה או היצור החי, הוא גרוע מחיידק, הוא היצור החי הכי נורא שיש, אללה שונא אותו יותר מכל יצור חי אחר. קוראן 3:28, Let not the believers take disbelievers for their friends in preference for believers. על המאמינים לא להיות חברים של הלא מאמינים בעדיפות, לא להעדיף אותם כחברים. אנחנו נגיע גם בהמשך למה זה אומר להעדיף או לא להעדיף. אנחנו נראה שזו הוראה מאוד מפורשת פשוט לא להיות חברים שלהם. עכשיו נדבר על האסלאם הפוליטי. מה זה האסלאם הפוליטי? האסלאם הפוליטי הוא החלקים שבאסלאם שהם לא דת. החלקים שבאסלאם שמדברים על הכופר, על הכופרים. זאת אומרת, אם יש חלק שהוא דת, הוא חלק שאומר לך איך להאמין איך נוצר היקום, איך אתה צריך לחיות בשביל שאללה יהיה שמח, איך אתה צריך לצום, איך אתה צריך להתפלל, מה אתה צריך לחשוב, איזה מחשבות אסור לך לחשוב, כל זה דת. כל הדברים שמשורים אליך ולאיך שאתה חי עם עצמך זה דת. וזה לא מעניין אותנו, אנחנו לא מתעסקים בזה בכלל. אבל ברגע שכתוב איך להתייחס אל הלא מוסלמי, איך להתייחס אל האחר, אל הכופר, זה כבר לא טקסט דתי, זה טקסט פוליטי. זה טקסט שהוא לא קשור לדת, הוא טקסט פוליטי, ולזה אנחנו קוראים האסלאם הפוליטי. וזו ההגדרה של אסלאם פוליטי. טקסט אסלאמי שמתעסק בלא מוסלמי. מאוד פשוט. בואו נדבר על הגודל היחסי של הטקסט שמתייחס אל הכופרים, מתוך הטקסט הקיים. זאת אומרת, בעיגול, בפאי צ'ארט הזה אנחנו רואים את הסדר גודל של הקוראן, סירה וחדית. 64% מהקוראן עוסק בכופרים. 81% מהסירה, מהביוגרפיה של מוחמד, עוסקת בכופרים. 37% מהחדית עוסק בכופרים. לדוגמה, הנה חדית 6924 בסחיח בוכרי, וזה גם מופיע בסחיח מוסלם 40, שזה שתי האוספים הכי נחשבים, מחייבים לחלוטין. כל הסונים מאמינים בהם, לשים יש להם אוספים משלהם. לא ניכנס לזה עכשיו. Muhammad said, I have been ordered to fight the people until they say la ilaha illallah. מאוד פשוט, מאוד ברור, זה לא משהו מאוד קשה להבין, ואתה חייב לדעת ערבית. זה במילים מאוד ברורות, אני צווה לי להילחם בכולם, עד שהם יגידו, אין אלוהים מלבד אללה. סחיח מוסלם
4366, I will expel the Jews and Christians from the Arabian Peninsula and will not leave any but Muslims. אני אגרש את היהודים והנוצרים מחצי האי ערב, ולא ישאיר שם אף אחד מלבד מוסלמים. מאוד ברור, מאוד פשוט. קשה לפרש את זה בצורה אחרת. קוראן 60, פסוק 1, או פרק 91 בעצם בסדר כרונולוגי. Do not take my enemies and yours as trusted allies. זה בעצם אותו גרף, רק בצורה טיפה אחרת, שמראה לנו גם את הטוטל. והטוטל, אם אנחנו לוקחים את אתם רואים שפה זה היה 64, 81, 37, ופה זה 37, 81, 64, ביחס לגודל הטקסט, לפחות 51% מהטרילוגיה, משלושת הטקסטים האלו, עוסקים בכופרים. זאת אומרת, יותר מחצי מהיסודות הכתובים של האסלאם עוסק בלא מוסלמי, יותר מחצי, ולכן אי אפשר לכנות את האסלאם כדת, וצריך לכנות אותו כדוקטורינה או אידיאולוגיה שכוללת גם דת, והדת לא מעניינת אותם, דת זה של מי שרוצה שיאמין בזה, אבל היא כוללת גם, וזה בלתי ניתן להפרדה, היא כוללת גם פוליטיקה, המון פוליטיקה, וזה האסלאם הפוליטי, הוא 51% מהאסלאם בעצם. דואליות, הסתירה בין פסוקים בפרקים שונים. אתם זוכרים שהצגנו את התרשים הזה שמראה 13 שנים מוחמד כמטיף במכה, עם הצלחה מסוימת, ו10 שנים נוספות שלו כג'יהדיסט במדינה עם הצלחה גדולה פי כמה. לאורך כל התקופה הזאת, מגיל 40, שעלה התגלה בפניו פעם ראשונה, עד מותו בשנת 332, במהלך ה-23 שנים האלו, נכתב הקוראן ונכתב החדית' שבעצם מבוסס על מוחמד ועל דברים שהוא אמר ועשה, שזה כאמור 86% מהדוקטורינה האסלאמית זה מוחמד, וכל זה נכתב גם בתקופה הזאת וגם בתקופה הזאת, ואתם יכולים לנחש שכמו שבתקופה השנייה היה הרבה אלימות, גם הטקסטים שיקפו את האלימות שהייתה בתקופה הזאת, ולכן אם פה היה לנו פסוק לא אלים, פה פתאום היה לנו פסוק שמתאר התנהגות כלפי אותו אדם בצורה אלימה. למשל, קוראן פרק 109, פסוק 6, For you your religion and for me my religion. לך יש את הדת שלך, לי יש את הדת שלי, בוא כל אחד יחיה איך שטוב לו. זה פרק 18 בסדר כרונולוגי, תחילה של התקופה במכה. לעומת קוראן פרק 8, שזה בעצם פרק 88 בסדר כרונולוגי. I will cast terror into the hearts of those who disbelieve, so strike upon their necks and strike from them every fingertip. פה כבר נאמר, אני אטיל טרור ללב של הלא מאמין, ותכה בהם בצוואר, תקרוט להם את הצוואר, תחתוך להם את הצוואר ותחתוך להם את קצוות האצבעות. אכזרי מאוד, אלים מאוד. יש לנו פה שתי פסוקים שמתארים שתי דרכים להתייחס אל הדיסבליבר, אל הכופר. איך אנחנו יכולים לפתור את זה? אנחנו יודעים שזה, הפרק 18 היה בתקופה שמוחמד עוד היה לו מעט כוח, היה לו מעט מאמינים. ובפרק 88 כבר היה לו קצת יותר. כוחו הלך וגדל, והוא התגבשה בדעתו הדעה להכניס אלימות לכל הסיפור. תמצית. הדוקטורינה הפוליטית האסלאמית מתירה לנהוג באדיבות כלפי הלא מוסלמים, והיא גם מתירה ג'יהאד אלים כלפיהם, כמו זה של ספטמבר 11 בארצות הברית, או אוקטובר 7 בישראל. על פי הדוקטורינה הפוליטית האסלאמית, שתי הדרכים מהוות מעשים מוסריים, ואף אחת מהן לא יכולה להידחות מנקודת המבט האסלאמית, שכמובן מה שמוחמד אמר ועשה, קודש הקודשים, אסור לאף אחד לסתור את זה. אף אחד לא יכול לבוא אחרי מוחמד ולהגיד שמשנים את זה. המוסר האסלאמי לא מבוסס על טוב ורע, הוא גם לא מבוסס על כלל הזהב, כלומר הוא לא אוניברסלי, הוא לא שווה לכולם. יש דרך מסוימת שאפשר להתייחס למוסלמים ודרך שמותר להתייחס ללא מוסלמים. והמוסר האסלאמי בעצם הוא כן מבוסס על
מה שמותר ומה שנאסר על פי מה שאללה אומר ועל פי הדוגמאות של החיים של מוחמד. יש עיקרון באסלאם, וזה לא שנוי במחלוקת בכלל, זה נקרא עיקרון האברוגיישן, או עיקרון הביטול בתרגום פשוט לעברית. העיקרון הזה אומר שפסוקים חדשים משנים או מחליפים חלקים מהישנים יותר. והעיקרון הזה, מוצאים אותו, למשל בסורה 2, פסוק 106, We do not abrogate or cause to be forgotten anything of our revelation unless we bring something better or like it. Do you not know that Allah is able of all things? קודם כל אני אגיד שהסיבה שאני משתמש פה בתרגום אנגלי, כי התרגום האנגלי הוא הרבה יותר תואם למקור. אני עברתי על כל מיני תרגומים שונים, וזה לא רק אני, זה CSPI, עברנו וחקרנו את כל התרגומים השונים. התרגומים באנגלית הם by far הרבה יותר תואמים למקור, מאשר התרגומים השונים בעברית, שאני מעדיף לא להסתמך עליהם, כי אנחנו רוצים להבין יותר בצורה כמו שאר העולם, את האסלאם. ופה נאמר בעצם, אנחנו לא מבטלים או גורמים למשהו לשכח, מתוך הדברים שאללה מגלה, שהוא אומר, אנחנו, בקוראן כתוב אנחנו, כאילו בלשון רבים, אבל זה בעצם לשון יחיד של גוף ראשון של אללה. אללה פשוט מדבר ברבים לפעמים. We bring something better. הוא אומר, אני לא מוחק, מבטל או גורם לכם לשכוח משהו, אני פשוט חושף, מגלה בפניכם משהו יותר טוב. אתם לא יודעים שאני יכול כל דבר שאני רוצה, אני יכול הכל. מוחמד האשימו אותו, אמרו לו שהוא ממציא דברים, בגלל שהוא פתאום אומר משהו שהוא מגלה, אומר, הייתה לי התגלות ומשהו פתאום סותר, משהו שהיה מקודם. אז האשימו אותו בכך שהוא ממציא דברים, ואללה אומר על זה שהם פשוט לא יודעים על מה מדברים. אז פה רשום בקוראן, סורה 16, פסוק 101, And when we put a sign in place of a sign, what he reveals, they say, indeed you're just fabricating, most of them do not know. הם פשוט לא יודעים. אללה מגלה את האמת בחלקים, כל חלק בזמן שנכון בשבילך, כלומר בשביל המאמין, לגלות אותו. קוראן 87, פסוק 6 ו-7, We will reveal to you, so you shall not forget, except what Allah wills. Verily, He knows whatever which is apparent and all which is hidden. יש דברים שאללה מסתיר, יש דברים שאללה מגלה. הוא מגלה, חושף את האמת מתי שהוא רוצה. מתי שהוא יודע שזה נכון וטוב בשבילך. עוד היבט והתגלות של בעצם מקום שבו אפשר לראות את הדואליות, התנהגויות שהן סותרות, מבחינה מוסרית לפחות, באסלאם, זה את היחס לנשים. המעמד של נשים בצד שמאל בקוראן, אנחנו יכולים לראות ש5% מההתייחסות לנשים מעניקה להם מעמד גבוה. לא מעמד גבוה יותר מהגבר, זה לא בהשוואה לגבר, אלא זה באופן כללי, מתייחס להם כאל מעמד גבוה. זה בדרך כלל מתי שאישה משמשת כאימא והיא בהיריון והיא דואגת לילדים, או עושה דברים כאלה חיוביים או טובים, אז מתייחסים אליה בצורה מכובדת. ו71 מהאזכורים של נשים בקוראן, הם מייחסות להם מעמד נמוך. אני קצר הזמן והסקופ של ההרצאה, בשביל להיכנס לדוגמאות. בחדית זה מצב הרבה יותר קשה, 0.6% היי סטטוס, 89% מעמד נחות לנשים בחדית. זה לא רשום פה בכתובייה הזאת, אבל אם אתם תכנסו לאתר של CSPI ואתם תוכלו למצוא את כל הדברים האלה, כל המספרים האלה, זה נעשה בצורה מאוד מדעית, ויש רפרנסים וכל הטקסטים, כל המידע שעליו זה מתבסס, הסטטיסטיקות האלה, נמצא באתר של CSPI. אם אתם לא תמצאו אותי, תפנו אליי ואני אמצא לכם את זה. העיקרון החמישי והאחרון בהרצאה הזאת הוא עיקרון הקנייה. אסלאם מתורגם מילולית כקנייה. קנייה למוחמד ולאללה. קנייה לחזון האסלאמי הפוליטי האחרון, שהוא שליטה אסלאמית עולמית. באילו אמצעים ניתן להשיג את השליטה האסלאמית העולמית? באמצעים אלימים וגם באמצעים לא אלימים. ולשתיהם קוראים ג'יהאד. קוראן 2:208, Oh, you who have believed, enter into Islam completely.
and perfectly, and do not follow the footsteps of Satan indeed, he is to you a clear enemy. הפסוק הזה אומר שבעצם אתה לא יכול to pick and choose, אתה לא יכול לקחת חלקים שנוח לך ולא את החלקים שלא נוח לך ואותם לא לדחות ולהגיד אני מוסלמי. אתה חייב לקבל את כל האסלאם באופן כולל, בכל אספקט בחיים שלך. אתה לא יכול לעשות את זה אני אוהב, את זה אני לא אוהב. אתה חייב לקחת את כל האסלאם ולקבל את כולו. קוראן, סורה 3. Do they seek other than the religion of Allah, while all creatures in the heavens and on earth have willingly or unwillingly submitted to his will, and to him shall they all return? פה הפסוק הזה אומר שכל היצורים, הם רוצים כאילו דת אחרת מעלה, כל היצורים, גם בעולם הבא וגם בעולם הזה, בין אם הם רוצים או בין אם הם לא רוצים, נכנעים לעלה ולרצון שלו, ואליו הם יחזרו. זאת אומרת, פה אנחנו כבר רואים שהקנייה היא לא קשורה לרצון. בין אם אתה רוצה או לא רוצה, כל שאתה יצור, אתה תיכנע לעלה. ולכן זה מאוד חשוב שתבין שאסלאם זה לא אמונה. להגיד שיש לנו פה, שצריך להאמין בשביל להיות מוסלמי, לא, אתה צריך להיכנע. קוראן 8, אתה יכול להאמין ואז להיכנע, או שאתה יכול בלי להאמין ובלי לרצות להיכנע. יכניעו אותך. קוראן 8, פסוק 38 ו-39. Tell the disbelievers that if they desist, their past will be forgiven. אם הם יפסיקו להתנגד, נסלח להם. But if they persist, אם הם ימשיכו, then they have an example of those destroyed before them. אז אתם רק יכולים לראות את אלו שהרסנו אותם לפניכם. זאת אומרת, תפסיקו להתנגד ונסלח לכם, אבל תמשיכו להתנגד לנו, נהרוס אתכם. Fight them until there is no fitna, chaos, and until the religion, all of it, is for Allah. תילחמו בהם עד שלא יהיה יותר כאוס, ועד שכל הדתות, כל הדת, כל הדתות הם אללה. זה מהחדית' סחיח מוסלם. I have been commanded to fight against people until they testify there is no God but Allah, that Muhammad is the messenger of Allah. צווה עליי להילחם באנשים עד שהם יעידו שאין אלוהים מלבד אללה ומוחמד הוא שליחו. כמות הטקסט שמוקדש לג'יהאד בחדית' 21%, בסירה 67%, קוראן 9%, סך הכל 31% מהטרילוגיה, מהמקורות הכתובים של הקוראן, של האסלאם, הם 31% עוסקים בג'יהאד. עכשיו, אני יודע שמתי שאתם תתקלו במישהו שנסה לבלבל אתכם ויגיד לכם, כן, אבל ג'יהאד זה לא רק אלימות. ולמעשה, יש ג'יהאד קטן, הצד האלים של הג'יהאד, המלחמה והחרב, אנחנו קוראים לזה הג'יהאד הקטן. והג'יהאד, מה שנקרא הג'יהאד הגדול, זה הג'יהאד של הלב, של האמונה, של לעמוד בפיתויים ודברים פנימיים ורוחניים, זה הג'יהאד הגדול. סבבה, זה הכינוי. אבל אם אנחנו נסתכל על כמות הטקסט שמתייחס לג'יהאד הגדול הזה, הרוחני, 2% מהטקסט שמדבר על ג'יהאד מתייחס, ומתוך ה-31% של טקסט בטרילוגיה שמדבר על ג'יהאד, 98% מדברים על הג'יהאד הקטן, הג'יהאד האלים. 98% זה הג'יהאד הקטן, 2% מתעסק על הג'יהאד שבלב, אבל 98% מהטקסט, מהכתובים, מהיסודות של האסלאם, עוסקים בג'יהאד האלים. אז תודה לכם שהקשבתם. תודה שצפיתם בשיעור הזה. אני רוצה להזמין אתכם לבקר באתר של CSPI בכתובת cspii.org וללמוד עוד על האסלאם הפוליטי וכיצד ניתן למנוע את ההתפשטות שלו. אנחנו ארגון ללא מטרות רווח ותמיד מחפשים מתנדבים שמעוניינים להגן על התרבות ועל החירות שלנו על ידי לימוד.